כשמדברים על אפפיים, מדברים על אפפיים עליונים ועל אפפיים תחתונים. באפפיים עליונים מדובר בעוטפי אור שבעצם מסתירים לנו את הריסים לפעמים, גורמים לתחושת כבדות. באפפיים תחתונים מדברים על הכיסים שנמצאים מתחת לעיניים. הניתוח עצמו מתבצע בטשטוש או בהרדמה כללית, מסירים את עוטפי האור באפף עליון, חלק מהשומן מוסר, חלק לא מוסר, בהתאם למצב צריך להתאים את הניתוח לפציינט ולבעצם מה יוצר לו את הפגם. הרבה פעמים יש מקרים של אסימטריה, שצד אחד צריך להוריד יותר, צד שני פחות. באפף תחתון מסירים את עוטפי האור, את השומן חלק, אני משתמש בשומן למלא את האזור הזה, ואז מסירים את עוטפי האור. המראה הוא רענן יותר, הוא צעיר יותר, הוא נראה טבעי לחלוטין, הוא לא משנה את מבנה העין, הוא אפילו מדגיש את מבנה העין. אחרי שבוע מסירים תפרים, התוצאה נראית כבר מיד שבוע אחרי הניתוח, אבל בסביבות חודש, חודש וחצי, והמראה הוא רענן יותר וצעיר יותר.